מכבי תל אביב, אלופת המדינה, 2020, אליפות מספר 54, עונת הקורונה מגיעה לסיומה בתואר צהוב, כאן בהיכל הספורט. דני אבדיה במשחק הפרידה שלו, נפרד ממכבי תל אביב, שהוא מניף צלחת על האצבע טבעת. זו הייתה עונה מהמטורפות שראינו. עונת יורלינג מצוינת למכבי תל אביב, לקח פגרת קורונה ששיבשה לחלוטין לא מעט פציעות, רוב הסגל של מכבי תל אביב בעצם היה פצוע לאורך העונה, חלקו חזר, חלקו לא, הגיע ממש בכוחות אחרונים ובסגל חסר אל הפלייאוף. הפסדים לראשון לציון, סדרה קשה מאוד מול הפועל תל אביב שממנה יצא מכבי תל אביב רק בשן ועין. אחר כך מגיע משחק חצי הגמר מול גלבוע גליל, גם משם מכבי תל אביב מנצחת ממש עם הבאזר. גם הערב זה מגיע בשניות ההכרעה, וכנראה שיש דבר כזה שנקרא מסורת וניסיון, וזה מה שיביא למכבי תל אביב יותר מכל את התואר הזה. יאניס